אני רוצה לשאול אתכם שאלה. קדימה. אתם מכירים את הרגע הזה, אני מאמין שאתם מכירים, כשאתם מגיעים לקניות בסופר יחד עם הילדים, ואחד הילדים רוצה ממתק כלשהו, וברגע שהוא לא מקבל, הוא מתחיל קצת להשתגע? נכון, מכירים טוב מאוד. למרות שאולי הילדים שלכם די מחונכים. לא, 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 הם משתגעים. אל תגיד את זה, זה שטויות. כל אלה שאתם רוצים, לא משתגעים, הם רוצים, לא רוצים. נראה לי הוא מדבר על משהו קיצוני, בוא, בוא, אוקיי, דבר. אז תראו את אמא אחת בארצות הברית, מה היא החליטה לעשות כשקרה לה מצב הזה. בואו נראה את זה. גדול, מקסים, גאוני, מקסים, גאוני, גאוני. אני לפעמים רוצה איזה משהו בסופר, ואימא לא נותנת, ואני אתחיל לבכות שהיא תקנה לי את זה, עכשיו היא תיתן את זה והיא תעשה את זה גם, וזה משהו. תאמצו את זה, אתם אומרים. אני חושבת שסתם אנקדוטה, הדרך הכי נכונה לעצור את השטות הזאת, זה פשוט להגיד לילד, ביי, אני הולכת. זה ממש מאפס אותם בשנייה. לא על כולם זה עובד, תופתעי. לא יודעת על הילדים שזה עובד. אבל אמרנו משהו, סרטון נהדר, ותודה רבה שהיית איתנו, דורו.